אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, ספר מלכים ב', פרק ז'. בפרק זה נראה שאלישע עונה למלך ישראל על מה שהוא אמר לו בפרק הקודם, שככל הנראה נגזרה הגזרה על עם ישראל למות ברעב. אומר לו אלישע בשם השם שמחר באותה השעה יהיה שפע גדול של אוכל. וכך הראה שהשם הטיל פחד פתאומי על מחנה הרם, והם נמלטו מהמחנה בהשאירם אחריהם את כל רכושם, כולל הרבה מאוד מזון ושתייה. המצורעים שבפתח השער מבחינים בכך ומבשרים זאת למלך. המלך בודק את העניין, וכשרואה שאכן כך הם פני הדברים, שולח לקחת את כל המזון. ובבת אחת נהיה שפע גדול של אוכל במחנה ישראל. נראה את הפסוקים בפנים. פרק ז'. ויאמר אלישע, שמעו דבר אדוני. כה אמר אדוני, כעת מחר, בשעה זאת, ביום המחרת, שאה סולת תעלה בשקל, ושאתיים שעורים בשקל, בשער שומרון. היינו, למרות שכעת הרעב כל כך גדול בשומרון, מכל מקום, מחר בשעה הזאת יהיה שפע גדול. ויען השליש עונה אחד מהשרים, אשר למלך נשען על ידו, אשר המלך היה נשען על ידו של אותו שר, את איש האלוהים, ויאמר, הנה אדוני עושה ערובות בשמיים, היה הדבר הזה? איך יכול להיות? עכשיו יש רעב כל כך גדול, וכי יכול להיות שביום אחד יהיה שפע פתאומי, וכי הקדוש ברוך הוא יעשה ערובות בשמיים? ויאמר אלישע, הנך רואה בעיניך, אבל ומשם לא תאכל, כיוון שפקפקת על הנבואה הזאת, אמנם תראה את הישועה בעיניך, אבל אתה לא תזכה לאכול מאותה הישועה. וארבעה אנשים היו מצורעים פתח השער. איזה אנשים היו מצורעים בפתח השער? אומרים חז"ל, זה גיחזי ושלושת בניו. והם היו בפתח השער בגלל שהם ישבו מחוץ לשער העיר, כמו שכתוב בפסוק על המצורעים, מחוץ למחנה מושבו. ויאמרו איש אל רעהו, מה אנחנו יושבים פה עד מתנו? אם אמרנו נבוא העיר, אם נרצה להיכנס חזרה לעיר שומרון, והרעב בעיר ומתנו שם, מה זה יעזור לנו? הרי אנחנו נמות שם ברעב. ואם ישבנו פה, גם כן ומתנו. ואתה הלכו ונפלא אל מחנה הרם, אם יחיונו נחיה, ואם ימיתונו ומתנו. בואו ניכנס למחנה הרם, אם יחיו אותנו ויתנו לנו אוכל נחיה, ואם לא נמות גם שם. ויקומו בנשף, הם קמו בלילה לבוא אל מחנה הרם, ויבואו עד קצה מחנה הרם, והנה אין שם איש. במקום שהמחנה יהיה מלא לגמרי, המחנה היה ריק. ודבר זה שלא היה שם איש, איך זה קרה הדבר הזה? מחמת שקודם לכן ואדוינו השמיע את מחנה הרם כל רכב, כל סוף, כל חיים גדול. הקדוש ברוך הוא השמיע בצורה ניסית קולות גדולים במחנה הרם. מחנה הרם הסבירו לעצמם ויאמרו איש אל אחיו, הנה שכר עלינו מלך ישראל את מלכי החיטים ואת מלכי מצרים לבוא עלינו. מחמת הפחד הגדול הזה, ויקומו וינוסו בנשף, הם קמו ועזבו את הכל בלילה, ויעזבו את אוהליהם ואת סוסיהם ואת חמוריהם, והשאירו את המחנה כאשר היא, וינוסו אל נפשם. זה היה הסיפור עם מחנה הרם, וכיוון שכך שהמצורעים הגיעו למחנה הרם, הם ראו שהמחנה ריק. ויבואו המצורעים האלה עד קצה המחנה, ויבואו אל אוהל אחד, ויוכלו וישתו. דבר ראשון, הם אכלו ושתו, הם היו רעבים וצמאים. ואחר כך הם לקחו שלל, ויישאו משם כסף וזהב ובגדים, וילכו ויתמינו, הם הכביעו לעצמם שלל. וישובו ויבואו אל אוהל אחר, וגם עשו אותו דבר, ויישאו משם, וילכו ויתמינו. עד שהם אמרו אל עצמם, ויאמרו איש אל רעהו, לא כן, לא טוב אנחנו עושים.
היום הזה יום בשורה הוא, ואנחנו מחשים, ואנחנו לא מבשרים את זה לכולם, שמחנה הרם הפסיק את המצור, ויש הרבה מאוד אוכל במחנה, וחיכינו, ואם אנחנו נחכה, הדור הבוקר להשמיע את הבשורה הזאת לכולם, ומצאנו אבון, המלך יאשים אותנו על כך. ואתה הלכו ונבוא ונגיד הבית המלך. ויבואו ויקראו אל שוער העיר, ויגידו להם למור, באנו אל מחנה הרם, והנה אין שם איש וכל אדם. כי אם הסוס אסור, היינו קשור, והחמור אסור, גם הוא קשור, ואוהלים כאשר המה מלאים בכלים ובמזון. ויקראו השוערים, ויגידו בית המלך פנימה. הם סיפרו לבית המלך שהמצוראים הגיעו, ואמרו שהמחנה של הרם ריק. ויקום המלך לילה ויאמר אל עבדיו, אגיד ענה לכם את אשר עשו לנו הרם. כל מה שהרם עשו זה בעצם תכסיס להטעות אותנו. ידעו כי רעבים אנחנו, ויצאו מן המחנה להיחבא בשדה. לאמור, והם אמרו לעצמם, כי יצאו היהודים מן העיר לקחת מהמזון שבמחנה ונתפסם חיים. ואל העיר נבוא, ואז נוכל להיכנס לתוך העיר של היהודים, לשומרון, ולכבוש אותה. ממילא אומר מלך ישראל, הדבר הזה שמחנה הרם ריק זה דבר שלא יכול להיות. ככל הנראה הם רוצים לתפוס אותנו. ויען אחד מעבדיו של מלך ישראל ויאמר, ויקחו נא חמישה מן הסוסים עם פרשים, הנשארים אשר נשארו בה, אותם שעדיין לא מתו ברעב. הינם ככל המון ישראל אשר נשארו בה, הינם ככל המון ישראל אשר תמו. היינו, אומר אותו שר, גם אם ימותו אותם הפרשים והסוסים, אין כל כך להצטער על כך, שהרי גם בתוך העיר הרבה מתו ברעב, ואין לנו כל כך מה להפסיד. ונשלחה ונראה, ונשלח למחנה הרם ונראה מה שקורה שם. מלך ישראל הסכים, ויקחו שני רכב סוסים, וישלח המלך אחרי מחנה הרם לאמור, לכו וראו. וילכו אותם שני פרשים אחריהם, אחרי מחנה הרם, עד הירדן. והנה כל הדרך מלאה בגדים וכלים אשר השליחו הרם בחופזם, כשהם ירו לברוח. היינו שאותם המלאכים, אותם השלוחים, הבינו והם ראו את המסלול של הבריחה של מחנה הרם על הירדן. וישובו המלאכים, השליחים חזרו ויגידו למלך. ואז המלך באמת הבין שקרה פה נס גדול, ומחנה הרם עזב את המצור, ולא רק שהוא הפסיק לצור על העיר, אלא הוא השאיר אחריו הרבה מאוד שלל, ויצא העם ויבוזו את מחנה הרם. ובבת אחת, כמו שהנביא אמר, ויהי שאה סולת בשקל, ושאתיים שעורים בשקל, כדבר אדוינוי. והמלך הפקיד את השליש, היינו את אותו שר, אשר בדרך כלל נשען המלך על ידו על השער, לשמור על השער. למה היה צריך לשמור על השער? הרי כל האנשים, היהודים, משומרון, כולם רצו ללכת לקחת מהשלל, מהאוכל, מהשתייה. אז ממילא היה בלגן גדול בשער. המלך הפקיד את אותו שר על השער בשביל לשמור שיהיה שם סדר. וירמסוהו העם בשער וימות. העם, בלי כוונה, מרוב מרוצתם, הם רמסו את אותו שר, ואותו שר מת מרמיסת רגלי המון עם ישראל, כאשר דיבר איש האלוהים, אשר דיבר ברדת המלך אליו. בעת שירד המלך אליו, כך אמר אלישע למלך, שכך יקרה עם אותו שר. כמו שמסביר הפסוק, ויהי כדבר איש האלוהים אל המלך לאמור, מתי שאמר אלישע למלך, שעתיים שעורים בשקל, ושעה סולת בשקל יהיה כעת מחר בשער שומרון, באותו זמן ויען השליש את איש האלוהים ויומר, והנה אדוני עושה ערובות בשמיים, היהיה כדבר הזה? ויומר וענה לו אלישע, הנך רואה בעיניך, ומשם לא תאכל. אמר לו אלישע, דע לך, אתה תראה בקיום הנבואה הזאת, אבל כיוון שפקפקת בקיום הנבואה, אמנם תראה את הנבואה בעיניך,
אבל אתה לא תזכה לאכול מכל אותו שפע. זה מה שקרה לאותו שר, שהמלך שם אותו על השער, לשמור על השער, וזה מה שקרה לאותו השליש, שהמלך שם אותו, הניח אותו לשמור על השער, והעם, מרוב מרוצתם הגדולה, רמסו אותו בשער לפני שהוא הספיק לאכול מכל אותו שפע שהקדוש ברוך הוא שלח. ויהי לו כן, וירמסו אותו העם בשער, וימות עוד לפני שהוא הספיק לאכול מכל השפע שלקחו ישראל ממחנה ארם, כמו שאמר לו אלישע הנביא בתחילת הפרק. עד כאן פרק זין. מה ראינו בפרק זין? בפרק זין ראינו את נבואת אלישע, שלמרות שכעת היה רעב גדול מאוד בשומרון, אמר אלישע בשם הקדוש ברוך הוא, מחר בשעה הזאת יהיה שפע גדול של אוכל בשומרון. ראינו על מנוסת הרם מהמחנה על ידי אותם הקדוש ברוך הוא, ראינו את שלילת השלל על ידי בני ישראל, ומיטת השליש שלגלג על דברי אלישע בנבואתו. עד כאן מלכים ב' פרק ז'.